יום אהבה, כתבה ריקי זקן. יום של אהבה, יום מיוחד, חג אהבה צבעוני במיוחד. לב אדום, לב צהוב, לב ורוד, לב ירוק. לכל אחד לב יחיד ומיוחד, בצבע אשר יאהב במיוחד. רק לב שחור איננו, גם אפור לו כאן, מפני שאלו צבעים ליום מעונן. והיום יום אהבה כאן, ושמח כל הגן. נפזר לבבות, נזרע אהבה בכל מקום. לב אדום, לב צהוב, לב ורוד, לב ירוק. לבבות זוהרים נוצצים למרחקים. ידעו כולם שהיום הוא יום אהבה, יום לחיבוק, יום לנשיקה.